ליל הסדר, מאיפה השם שלו? למה קוראים את זה ליל הסדר? לא ליל פסח, לא ליל מצה, לא ליל אגדה, ליל הסדר. אז מהר"ל מפראג מסביר שהמילה הזאת ליל הסדר נוצרה כדי ללמד שיש סדר לניסים. זאת אומרת, כולנו יודעים שלטבע יש סדר. כל יום השמש יוצאת בזמן מסוים, ואתם רואים בלוח לפני 100 שנה כבר כתוב מתי תצא היום ומתי מצא. והירח אותו דבר, תסתכלו בלוח, כתוב כל מוצא שבת שצריך לעשות פעם בחודש קידוש לבנה, באיזה שעה הירח יוצא, ממתי הוא יהיה, ועד איזה שעה הוא הולך. הוא יעלם, תבדקו. כתוב בלוח, תבדוק. זאת אומרת, לטבע יש סדר. אבל אנחנו חושבים שהנס הוא חריג, שבירת הטבע, אין לו סדר. אז אומר מהר"ל שזה לא נכון. גם לניסים יש סדר, הכל. ליל הסדר בא ללמד שלניסים יש סדר. למה דווקא קודם דם? ולמה אחר כך צפרדע, ולמה קינים, למה לא להפך, קודם קינים, ואחר כך צפרדע, אחר כך דם. זה טיפש, אגיד ככה, מה שיהיה אתה תשאל אותי למה לא להפך. נכון? נכון מאוד, מה שלא יהיה אני אשאל אותך. כי מה שבורא עולם חייב להיות מתוכנן. מתוכנן בדיוק, זה נקרא כולם חוכמה סיתא. ליל הסדר בא להגיד שלכל יש סדר, גם לניסים. אם כן, הסדר, אם תשימו לב טוב, ליל הסדר בנוי הכל על 4. כולנו יודעים שיש 4 כוסות, אבל כולנו גם יודעים שיש גם 4 קושיות, מה נשתנה? וכולנו גם יודעים שכנגד 4 בנים דברה תורה. כך יש לי רשימה ארוכה, שזה לא עכשיו הזמן, להבין שהסדר בנוי על רביעיות. זה 4 חלקים של הסדר. לכל חלק מהסדר הצמידו כוס. ולכן אומרת ההלכה, שאם לא שתו את זה באופן זה, לא יצא את החובה. אם אדם שתה כוס, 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 לא יצא. אז בואו נבין. התחלה של הסדר, הכוס הראשונה של הקידוש, כמו כל שבת מורחק. ומה זה כאן הסדר? הרי למה עושים קידוש בליל שבת, בליל חג? לזכור שזה שבת. זוכרו, אתם זוכרים זכור ושמו. לזכור. זה לא איזה ארוחת ערב חגיגית משפחתית. אז אומרים, בשבת, מקדש השבת. אנחנו מודים עכשיו לכולם שנמצא, ולפני הכל לעצמנו. תשמע, אתה לא יושב כאן עכשיו לזה ארוחת ערב מכובדת. קדוש השבת, הישב בלילה קדוש, בקדיש השבת. ואותו דבר כמובן בחגים. זה רגל, זה חג, זה לא סתם אתה יושב כאן. זה ההתחלה, ספתח. דע לפני מה אתה עומד. אתה עומד לפני סעודה חגיגית. ובליל שבת בכלל המלך בא. דיברנו שהרמב״ם כותב שהיושבים חכמים במרפסת לבושים כבר מחכים לשבת, כמו אם היה בא מלך לבת שלך. שבת מלכתה בא. אותו דבר חג. מה הקדושה? אז זה החלק הראשון תמיד. קודם כל לדעת מה זה. זה לא סתם איזה בלגן, איזה חפלה, איזה קדושה, קדושה. וזה הסדר של בני תורה אמיתיים. לצערי אצל הרבה אנשים, אז זה מפגש משפחתי של ערב פסח, בין השאר גם אומרים את האגדה, איך אומרים? איכשהו. כי שחלק העיקרי זה מפגש המשפחתי, וחלק העוד יותר חשוב זה
שולחן עורך, הזלילה, הסעודה. זה לא ככה. החלק הראשון זה הקידוש. זה הקוץ הראשונה. שאתה תדע שאתה עכשיו יושב מקדש ישראל והזמנים. שאתה נמצא עכשיו כמו שאלוקים קידש את עם ישראל, מקדש ישראל, הוא נתן להם כוח לקדש את הזמנים, על פי מה שבית דין קובע, את ראש חודש, כולכם יודעים. אז לכן זה חלק הראשון. זה בא להגיד לך, אדוני, דע איפה אתה נמצא כאן. איך אומרים, מסדר המפקד. כולכם ראיתם. מה זה מסדר המפקד? שוב תלוי בדרגה שלו, יש מ"פ, יש מג"ד, יש מח"ט, או-הו. אף אחד לא מתעטש אפילו. כולם יודעים כאן, צריכים לתת כבוד. כולם עומדים דום. למה? הגיע איזה מישהו שיש לו על הכתף כמה דברים. לתת לו כבוד. הוא המפקד. אז אנחנו אומרים עכשיו, מגיע מקדש ישראל בזמנים, בורא עולם נמצא איתו. ברוך אתה, השם, אתה, נמצא כאן. זה נקרא קדושה עצומה של ליל הסדר. קדושה עצומה. אז עושים כוס אחת. אחרי זה המצווה העיקרית, אבל העיקרית, של ליל הסדר זה אגדה. כמה שחשובה המצווה של המצה, מצווה דורייתא, אין לדעת מה זה שכר מצווה אחס. המרור סדר הבנן, וארבע כוסות, אפילו באדם אין לו, צריך ללכת לאסוף נדבות. אבל תדעו לכם שהמצווה הכי חשובה זה אגדה, והגעת לבנך. לכן גם אם בן אדם נמצא במצב שאין לו לא מצב ולא כלום, ולא מרור, ולצערנו היו כאלה מקרים הרבה, כל האסונות וכל הצרות והשורות, ואני יודע מה. מובן? או סיטואציה מסוימת, באדם נתקע, אין לו כלום. הוא צריך להגיד אגדה. צריך להגיד, נכון, עיקר האגדה הזה כשיש מצא ומרום. אבל אם אין. אז אחר כך אנחנו מתחילים את האגדה לפני הכל. לפני מצא, לפני נטילת ידיים. אגדה. וזה למה? גם לפני קורבן פסח, כשהיה קורבן, וזה למה? כי הוא אדומה צריך לדעת מה זה. מה העבודה הזאת לכם, שואל הבן אדם, נכון? נכון. אנחנו עכשיו אספנו את המבוגרים ואת הילדים ואת כולם שמסברים להם. דעו לכם, עבדים היינו לפרעה מצרים. דעו לכם איך התחילה ההיסטוריה, תרח אבי אברהם. מתחילים מהכל. לא סתם, הלאה. אוכלים מצה, אוכלים פסח, זהו. לא. אנחנו לצערנו לא עושים את זה לפני הלולב, גם השם צריך לעשות לפני כל מצווה, והאדם צריך להעביר לעצמו. וזה נקרא 30 לפני החג, מתחיל ללמוד הלכות החג. מי לנו גדול? מהרב אלישיב זיכרונו לברכה. שכל התורה הייתה מקופלת אצלו ביד, אבל ביד ממש. וציפרו בני בית, לפני כל חג, פותח את השולחן הרוך הגדול, מתחיל ללמוד. וחבר, רמה, מוגד עברור, דד, עברור, שנברור, כאילו שלא רע מימה. אז קל וחומר גם כאן, אתם רואים, קנינו הרבה סוגי אגדות. שבאדם קצת ילמד, יתכונן, לפני זה. נכון, אתה לא עורך את הסדר. ויש אברכים שכבר עורכים את הסדר. אבל לפעמים אתה לא עורך. ויש בן אדם שעורך את הסדר, אבל תלמד לפני כן. מה הדברים, מה הפירוש, מה... אם כן, אנחנו לפני שמתחילים את המצע, ובזמן את הקדשת הפסח, עושים אגדה. מחדדים את הדברים ברמה האידיאולוגית, הרוחנית, ההבנתית. מה התחולל כאן? מה התחולל כאן? זה לא איזה סתם מרד של עבדים, לא. זה לא איזה יום העצמאות, יום השחרור, יום הכאן, לא. אלא אנחנו באנו לקבל עול מלכות שמיים. מתחילה עבדי עבודה זרה, תרח אבי אברהם עבד עבודה זרה. אבל אברהם
בעבר הנער. אומרים חז"ל, כל העולם כולו בעבר אחד, והוא בעבר השני, לכן נקרא אברהם העברי. חצה את הקווים. חצה את הקווים. וקרבנו לעבודתו יתברך. והחג הזה הוא חג של קודש קודשים. הוא חג שמסמל את כניסתנו ויציאתנו משבעים עמים. היינו חלק משבעים עמים. ומסביר מהר"ל, למה שבעים? שבעים עמים, אתם זוכרים בתורה מפורטים, אחרי המבול, שבעים עמים. כי כל הגויים הם תחת הטבע. והטבע, כזכור לכולכם, מספרו שבע. כי בשבעה ימים עשה השם שמיים וארץ, ותמיד ספרתי לכם הרבה דברים של שבע בטבע. וזה כפול עשר, זה שבעים. זה הריבוי. הריבוי של שבע. שבע הוא מספר שלא מתחלק. הוא מהעשירייה הראשונה. כשאני רוצה לתת נפח, אני מכפיל אותו בעשר. זה שבעים עמים. שהם תחת הטבע. עם ישראל הוא היחיד שהוא מחוץ לטבע. אברהם אמר לקדוש ברוך הוא, בטבע אני רואה בכוכבים שהוא לא יכול להוליד, אין לו ילדים. אמר לו כיוחמת, הוא יוצא אותו החוצה, תראו ברשי. הוציא אותו מעל השמיים, הוציא אותו מהגרביטציה של חוקי הטבע, הוא יותר לא נמצא בטבע. ואכן הוסיף לו היי, אברהם לא מוליד, אברהם מוליד, זה היי משם השם, כך לשרה. אם כן, יוצא מהטבע, וזה 71. אז ישראל זה עם 71. 71 זה נקרא מהמשבצת של השמונה. 71 נקרא בעשירייה של השמונה. זה שמונה זה מעל הטבע כידוע לכולכם. אם כן, זה ליל הסדר. זה לא סתם איזה סנטימנטלי, זכר למה שהיה פעם, זאת מציאות. א' בית שיהודי צריך לדעת, וזה ההפך מכל מה שמלמד אותנו משרד החינוך וכל הכופרים, שיהודי הוא לא שייך לטבע. לא שייך. יהודי הוא מעל הטבע. יהודי הוא בכלל לא באותו קלאסה של הגויים. אתם שומעים? הוא בכלל לא באותו לבל, מציאות אחרת. המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, וישראל אבי. בין קודש לחול לא הרבה יודעים מה ההבדל, אבל בין אור לחושך כל אחד יודע. אז תדע לך שזה אותו הבדל בין ישראל אבי. מתי זה קרה לילה הזה? הלילה. כי הוא מוציא אותנו מהתחום של כל העמים. מציאות חדשה, זה האגדה. אז זה חלק שני. ולכן גומרים את האגדה, שותים כוס שנייה. כי כל כוס, רבותיי, מסמלת תודה. אנחנו שותים עוד חיים לכבוד החתן, ועוד הקלה, כל אירוע חגיגי עד היום בכל העולם. שותים יין. שותים לחיים, כל העולם. יין צמח לב הבנוש. אז קודם הודינו לקדוש ברוך הוא שבכלל נתן לנו חגים. וכך אומרים בתפילה, אתה בחרת אותנו מכל העמים, אהבת אותנו, נכון? ותיתן לנו את יום חג הפסח הזה, חג הסוכות הזה, זוכרים חג מתן תורה, תודה. אתם שומעים מה זה? תודה. לא חס ושלום. אם זה אסור לעשות עבודה, אסור לצאול הים, מה זה חג הזה, צריכים עוד פעם לשבת בבית בריתוק. לא. שמחה, שמחה, שמחה. אז הכוס הראשונה עודנו לבורא עולם. שעשית לנו חסד גדול, הבאת לנו חג. רוממתנו מכל העמים. ואדם צריך להבין, אם הוא יבין הוא גם ירגיש. אם הוא לא מבין, ואם הוא לא מאמין, הוא לא ירגיש, תדעו לכם, בשום דבר זה ככה. תדעו לכם, שום דבר זה ככה. מה שבן אדם מבין, ומה שבן אדם מאמין, הוא גם מרגיש. וזה קוראים פסיכוסומטיקה.
גם הגוף שלו, אמרתי, מרגיש זה הגוף שלו. אלו עובדות מוכחות ברמה המדעית שלו עכשיו הזמן להסביר. אם כן, הלימוד לפני זה, הוא צריך לבוא אותנו מודעות לאמונה, למודעות, לשמחה, שבן אדם שמח, ברוך השם, ברוך השם, לכן עושים שחיין, ברוך השם, שחיינו, וקיימנו, הגענו לזמן הזה של עוד פעם פסח, וואי, וואי, מה זה שחיין? תודה לבורא עולם, על מה? יש לי חג, יש לי חג, אף גוי לא זוכה לזה, רק אנחנו. ואני אומר, אתם לשם אלוקיכם. ואז אנחנו עושים כל שנייה, מודים לקדוש ברוך הוא, תראו בחובת הלוות בשער הבחינה, שבעינם צריך להודות לקדוש ברוך הוא על הכל. על זה שהוא קם בבוקר, זה ברכות השחר. על זה שהוא ברוך השם אוכל בלי זונדות, זה הרי הרבה אנשים לא יכולים לעשות את זה. אדם. ואז הוא מחובת הלוות, אם אתה ישך לקבוצה נבחרת, אתה מודה לקדוש ברוך הוא עוד יותר. רוממתנו. אני לא חלק מהשבעים עמים. רוממתנו מכל לשונות, קרבתנו. זה כל ההגדה. אז עכשיו אני עושה עוד פעם, כל בורא פרי הגפן. על מה? על החלק השני. על מה? על זה שאני יהודי. על זה שאני יהודי. בחדר. אחד השירים הראשונים, אולי הראשון, אני זוכר שילדים שלי הוא קטני. אני לצערי לא זכיתי ללמוד בחדר, רק בית ספר דתי. אז השיר הראשון שהם הביאו, ביידיש. השירים, אבא, אני מודה לך. אבא, אני משבח אותך שאני יהודי. את זה מלמדים את הילדים בגיל 3. ככה הם שרים, ככה. לזה קוראים גאוות יחידה. אז זה הכוס השנייה. אחרי שגמרנו את כל ההגדה, והקדוש ברוך הוא הוציא את המצרים בניסים, באותות, במופתים, בספר דברים, אומר משה רבנו, הניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, באותות ובמופתים כמו שעשה לך. קוראים לזה בצבא היום, המודרנית הצבאית, חילוץ מעבר לקווי האויב. אם נופל איזה לוחם, לא חשוב טייס, צנחן, אחר כך הצבא הופך את העולם לשלוף אותו מהר. מסוקים, מפציצים, מה לא עושים? שלוף אותו, אז זה מה שקדוש ברוך הוא עשה לנו. הוציאו אותו מעבר לקווי הסטרה, מעבר לממתת שחית אומר. באותות, במופתים, כל העולם הזדעזע. למה? הוא צריך לחלץ את הבנים שלו. ואתם תראו, רחמנא ליצלן, לפעמים קורה אסון שצוקפת איזה שריפה, ונראית את זה בה. אבא קופץ ללהבות, חפש את הילדים שלו, הוא לא שם לב, הוא יישרף, לא חשוב. הוא רוצה להציל את הילדים שלו. קרה גם הקדוש ברוך הוא. לא מלאך ולא שרף, הוא בכבודו ובעצמו. אתם זוכרים? אני ולא שרף, אני ולא מלאך, בכבודו ובעצמו. נו, אז על זה אנחנו צריכים לשמוח. אבל הכל זה תוצאה, זה תוצאה של האמירה. לכן האמירה צריכה כוונה. ואם אנשים לא מבינים עברית, שיגידו להם באנגלית, בצרפתית, ביידיש, לא חשוב במה. זה לא איזה דקלום שאנשים צריכים לדקלם. אין להרדה הטקסט מחייב, ממש לא. לכן, כמו שאמרתי, אם אתה נמצא במצב, אתה עכשיו בשמירה בלילה, אני יודע איפה, באיזה צבא, באיזה... תגיד בעל פה. מה תגיד בעל פה? מה שאתה יודע. אני מודה לך, ריבונו של עולם, אני קחת את אבא שלי, את אברהם, בוצאת אותו, ואחר כך, למרות שאני נפלתי במצרים, לא בהתאם לתוכניות, אז עדיין אתה זהבת אותי, בוצאת אותי, וכדומה. היה קרה שאתה יבוא מהלב, לא מהפן. אז, כל שנייה, זה חלק שני. אחרי זה, בכל חג יש לכם, ויש לקדוש ברוך הוא. מה החלק של לכם? סעודה. סעודה. אבל שוב, זאת לא איזה חפלה. זה סעודה של קודש קדושי. פעם אכלנו שתי קורבנות, גם חגיגה, וגם קורבן פסח.
אמר לנו לא זה ולא זה, אבל את הקדושה יש לנו, שלא תהיה תחות. לא תהיה. לפחות אנחנו זוכרים לכל מצב. כותב החתם סופר, תקשיבו טוב טוב. היום, לצערנו, בעוונותינו, אין לנו כל השנה שום מצווה דאורייתא באכילה. בימי קדם היה הרבה. היה הרבה. כהן שאוכל תרומה, אתם יודעים שהוא קיים מצוות עשה דאורייתא. ישראל שעולה לירושלים ואוכל שם מעשר שני. ואכלת לפני, אתם יודעים שהוא מבחר לפני זה, שקידשנו מצוותיו וציוונו לאכול מעשר שני, מצווה דאורייתא. וככה הוא הביא קורבן שלמים, נאכל בכל העיר, אמרתם בבוקר, נכון? אז הוא מברך, אשר קידשנו מצוותיו, וציוונו על אכילת שלמים. היו הרבה מצוות דאורייתא, באכילה. היום אומר חתם סופר, המצווה היחידה דאורייתא זה מצה. מצה. אם כי גם בליל סוכות זה מצווה לאכול כזית, וזה בדיוק מוגדר. יש היקש מפסח לסוכות, מצווה. לכן זאת סעודה חשובה מאוד, סעודה של מצווה. ולכן צריך לשמור על הרצינות, ולא להתחיל לספר סיפור, סבתא ורחילות ולשון הרע, כבר אני לא מדבר, אלא פלברות מה שאומרים. דברי סרק ושיח כולי. לא, לא. תחשוב, אם היה כאן הרב שלה בכנסת, היית מדבר את הדיבורים האלה? היה על הרב שלה בכנסת. הרב גדול, איזה בבא, איזה אדמו"ר. לא, לא הרב גדול, הרב הראשי. לא, לא הרב הראשי, תעזוב אותו. בן איש חי, היושב כאן, חפץ חיים, היית מדבר את זה? אז תדבר. אם לא, תשתוק. ישב נמצא לא בן איש חי, אלא בורא עולם בעצמו. אני לא יודע אם הייתם פעם בבית משפט. אני הייתי. אם אתה רק תעיז להגיד מילה לחבר שלך, שופט על המקום קורא לשוטר, מוציא אותך. מה אתה, בבית משפט מדבר? מה זה בבית משפט? כלום. דלילה קדוש. קדוש ביותר מכל הלילות של השם. יש לו דין כמו יום. הפסוק ולילה כיום יאיר. אז זה כמובן גם בסעודה. הפוך. לפחות פעם אחת בשנה. לפחות פעם אחת בשנה שתהיה לנו סעודה נטו, נטו. נטו, נטו. זה קדושה, זה קדושה. זה קדושה. כתוב בספרים, מה מילה פסח? פסח, פה מדבר. כי עיקר המצווה זה לדבר, יציאת מצרים. אז לכן גם בסעודה, דברי תורה, דברי משל, סיפורי צדיקים, הכל הכל הוא בהיכלוק, הוא לא אומר כבוד. זה החלק השלישי של ההגדה. לדעת זה לא הפסקה. אנשים חושבים שזה הפסקת עשר. רוצים קצת לאכול. נצא. וואלה, שעה וחצי, רק אמרנו את ההגדה, וואלה, עכשיו עושה הפסקה. טיפש. זה ההגדה הייתה חימום קנה. החימום קנה. האכילה היא יותר גבוהה מהאגדה. האכילה לשם שמיים. אכילה לשם שמיים. אתם יודעים, היום היחיד שמצווה לאכול, היום היחיד מדאורייתא, זה ערב יום כיפור. ערב יום כיפור מצווה. ומי שאוכל בערב יום כיפור, מעלה עליו הכתוב כאילו צם יומיים, גם תשיעי וגם עשירי. אז כבר אמרו צדיקים שהרבה יותר קשה לאכול בטט בתשרי, בערב יום כיפור, הרבה יותר קשה לאכול לשם שמיים מאשר לצום בכיפור לשם שמיים. כי לצום כולם צמים לשם שמיים, אין לו סיבה. אבל כבר אתה אוכל, איזה גלידה, איזה סטייק, איזה משהו. הרבה יותר קשה. אותו דבר אני אומר באנלוגיה.
הרבה יותר קשה לשתוק באמצע הסעודה מאשר לשתוק באמצע הגדה. דבר. דבר. כולם אומרים הגדה. אז רק חוצפנים מדברים. ועכשיו סעודה. כי לא הפסקה, זה לא הפסקה. אתה עוד עולה דרגה. כל הסדר עולים דרגות. ארבע חלקים בסדר, ארבעה חלקים, וכל אחד עולה דרגה. וארבע חלקים, כמו שאמרתי לכם, יש לזה הרצאה ארוכה, זה כנגד ארבע אותיות הוויה. לכן כל הסדר בנוי על רביעיות. כל הסדר. עולים. ואז שאנחנו גומרים את החלק, שוב כוס. למה? כוס ישועות עשה. ובשם השם יקרא. התודה לבורא עולם, שנתן לנו את המצווה של פסח, שנתן לנו את המצווה של מרור, גם של דרבנן. ובייחוד את המצווה של מצה, כמו שדיברנו, האכילה היחידה במשך השנה, שזה של מצווה. אז אתה לוקח כוס, אתה אומר לו תודה. כוס ישועות עשה, משם בעניין של הכוס. כוס ישועות עשה, בשם השם יקרא. ואם ניכנס לפרטים ופרטי פרטים, עד אין סוף. כמו שריר בחורבת הלבות. כמה וכמה אנשים יושבים בסעודה ולא יכולים לאכול. וכל מיני סיבות פיזיות, בריאותיות, וכדום. והנה אנחנו ישבנו, אכלנו גם מצה, גם בשר, גם יין, בלי מגבלות, בלי זה, אילו פינו מלא שירה קיים, ולשוני רינה כמון גלב אתה לאכול. אז אתה רואה את הכוס השוות. עכשיו שבעתיים, שזיקית אותי לאכול, לא סתם סעודה, אלא לשבת איתך. שבת איתך. פעם איזה ארגון צדקה אמריקאי אחד, לפני לא הרבה זמן, הוא אסף כסף. ואז עשו מכירות. אני שומעת, אני לא יודע איזה קצילי תקשורת, טלוויזיה, לא יודע. ורצו שהעשירים ינדבו משהו, ומוכרים את זה. אז הנשיא של ארצות הברית, הוא אמר שהוא מנדב, שמישהו יבוא לאכול איתו אישית. צעודה עם נשיא ארצות הברית. עשו מכירה פומבית, אחד קנה בכמה מיליון דולר. הוא קנה את זה, עשו מכירה פומבית, נו כמה אתה נותן, כמה אתה נותן מכל אמריקה. אולי עם כל העולם, לא זוכר. הוא זכה, הוא אוכל עכשיו עם הנשיא. נו, מה זה הנשיא? כלום. היום כאן, אחר שם, נכון. ואנחנו זכינו לכל עם הקדוש ברוך הוא. אלא סדר. ולצדר, קדיש הוא, כמו שהוא באז, תדעו לכם, כמו שהוא באז, בלילה של מכת בכורות, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, ככה הוא נמצא איתנו כאן. כי השפע כותב רמחה בדרך השם, שירד פעם חוזר באותו יום, עוד פעם, כל שנה. נו? אז אני שואל אתכם, אם היו עושים עכשיו מחירה פומבית, מי רוצה לאכול עם הקדוש ברוך הוא? מיליארד זה לא שווה. כלום, מה זה מיליארד בעולם? אנחנו זוכרים. אז זה הכוס. הכוס השלישית זה על הסעודה. על המצוות שקיימנו בסעודה. ואז אנחנו עוברים להגיד תהלל. אכלנו, צבענו, שתנו, עכשיו עד הבוקר. כל המרבה הזה משובח. להודות ולהלל, זה הכוס הרביעית. כשאנחנו גומרים בתהלל, אז אנחנו עוד פעם כוס. כוס ישועות עשה השם יקרא. והפירוש ההלל צריך להביא את הבנם לשמחה. כל הדברים האלה כולם מעלים אותך. שלב אחר שלב, שלב אחר שלב. ולמי שיש לו עוד כוח, אז תראו, יש שיר השירים, יש באגדות גם שיר השירים, זה כבר מנהג, זה מנהג, זה לא חובה ולא הלכה. ומה פתאום הדביקו את זה כאן? תחפשו במחזור של ראש שנה, של כיפור, לא תמצאו את זה.
אין שבע שנים. לא שבועות, מה פתאום כאן שם את זה? כי תדעו לכם, במסכת ידיים, בסדר טהרות, במשניות, כתוב, אמר רבי עקיבא, כל התורה קודש, ושיר השירים קודש קודשים. הבנתם? קודש קודשים. כי שיר השירים זה שיר של הדבקות. כל שיר השירים זה משל. משל עמוק, עמוק מידענו. של הקשר, של הכלל ישראל למחדש בו. יצאה נפשי בדברים. הביאה הנה המלך הדרה. נגילה ונשמח בוי. נגילה ונשמח בוי. זה אפשר תמיד ישיר השיר. זה לא סתם אנשים ככה אומרים. לא. זה רק בליל הסדר, אחרי כל האבוידה הגדולה הזאת. אחרי כל האבוידה. אחרי כל ארבע כוסות. אחרי כל המצוות. אחרי כשבאדם מתעלה, אז הוא יכול להגיע לשפיץ, לשיא, לפסגה. זה שיר השיר. ישקני מנשיקות פיו. כי טובים דודיך ביין. אז. אש. אז באו חכמים ותקנו שמי שמרגיש, מי שמרגיש את התשוקה ואת אהבה לקדוש ברוך הוא, אז שיגיד, שיגיד, שיגיד. זה לילה גדול. גדול מאוד. גדול מאוד. כמה שבן אדם לומד לפני כן, קונה לפני כן, ממלא את הבטריה, ככה הוא זוכה, זוכה לקרבת השם, קרבת השם. היא רצון שהשם ייתן לנו את הכוח ואת ההבנה, את הדעת והתבונה, שנזכה בליל הסדר, לנצל אותו ברמה הגבוהה ביותר, ונזכה שיקרא שמו עלינו. אמן.